בלוג מצא יום שבע. As the chemicals, they take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night. אז היינו עכשיו במוזיאון הימי הלאומי בחיפה, והיה מאוד נחמד. כן, היה כיף. אם להיות ממש כנים, חילקו כרטיסים חינם, ליטרלי לכל מדינת ישראל, ואנחנו שמענו חינם ואמרנו ברור, מה זאת אומרת? כמו ישראלים אמיתיים שאוהבים חינם. בואו, מי לא אוהב חינם? אז היו שם מלא משפחות עם ילדים, ככה ברגוע הלכנו לנו, וראינו מלא ספינות כאלה מפעם, בדגם של מיני ישראל. כל מיני קונכיות, כלים שימיים היו צריכים פעם. זה מעניין להסתכל על זה. נחזור הביתה, לאכול ארוחת בוקר. לניקי אני מכינה מקושקשת, ולי אני מכינה חביתת מצות. אתם בדוק מכירים את זה. לוקחת מצה, מרטיבה אותה היטב. מה אתם אוהבים יותר? מצה רטובה או מצה יבשה? אני נגיד, ברור שמצה רטובה זה הרבה יותר טעים. שוברת את זה לחתיכות קטנות. זה יכול להיות ביצה אחת, שתי ביצים. אני אישית רוצה ככה שיצא לי חביתה גדולה, אז אני אעשה שתיים. אופה, אני ארבב את הביצים. זה קצת מוזר להוסיף סויה וניל. זה יהיה טיפה מתוק אולי, בטעם ונילי. מוסיפה את ה... ביצים, ואז אני מערבב את הכל ביחד. אתם יכולים תכלס לשים מה שבא לכם, ירקות, גבינות, אין בזה באמת חוקים. עגבניית שרי אחת, ונוסיף לצלחת. לא נשאר כל כך בצל. אני אשאיר את זה לך, כי נשאר כאן כלום. אני אוסיף לעצמי גם גבינה צהובה. ככה לחתיכות קטנות, אני אחתוך את זה. קצת מלח, קצת טימין. אני מערבב את הכל ביחד. למחבת. ממש מבשלים עם מיכל. נסדר את זה יפה. 3-4 ו... יש! הצלחתי! איזה טוב! בדרך כלל שאני מנסה להפוך חביתת מצות, זה תמיד יוצא מבולגן ומכוער. אני כבר רעב. כן, אני רואה. הבטן שלי מקרקרת. קרקר! אתה שומע? קרקר! כן, וואו, חזק. אפילו יוצא מהפה. הקרקר יוצא מהפה. חשבתי יש לי ריח רע מהפה. אופה, הוא יצא אש עם השמאלה. האוכל מוכן! יאלוש! זה תיאבון! תודה, גם לך. נכון זה נראה קצת כמו פשטידה? זה טעים מאוד. כן? בכיף. וואי, יצא ממש טעים. אמא שלי מכינה יותר טעים, היא מוסיפה בצל ירוק. אז בדרך כלל אני עושה כזה פעם בשנה סדר של כל קולקציית הנעליים שלי, ואתם יודעים אני כזה מעיפה נעליים שאני כבר לא צריכה, אז ניקיטוש רוצה להצטרף אליי. היי. וואי, מה זה, פירקת את הארונית? כן, היא קצת נשברה והמגירות התחתונות לא עובדות טוב. אוי. אז אמרתי אולי במקום זה אני אוציא אותם ונשים שם את החומרים של ניקוי. של המכונת כביסה? כן. אוי, חכם. כי המגירה העליונה כן עובדת ואני כן צריך אותה. כשנעזוב את הדירה הזאת אני בטוחה שניפטר מהארונית הזאת. כן, כבר... היא שבורה. היא לא איתנו. ניקיטו שהוציא את כל הנעליים מהארונית הזאת, והוא הוציא גם את כל הנעליים מהמחסן, ויש את הנעליים שלי שתמיד פה, צריך לסדר. אבל לא נשכח גם בארונית...
שימושי. תקשיבו, זה, מה זה שימושי? אתם חייבים כזה. זאת כף כזאת שאתם מכניסים את הנעליים ביותר קלות. את הרגל לנעל. רוצה להדגים? אתם לוקחים פשוט רגל. במקום להרוס את הנעל, בדיוק, עושים ככה. טאדה, מושלם. כן, ואז לא סוברים את האצבעות, לא צריך כאילו עכשיו... זה ככה עם האצבע. אוי, כואב לי, כואב לי, מה עושים? בבקשה. יופי. זהו, אתה יוצא, ביי. אז יש לנו את הארונית נעליים הזאת, שאתם מכירים אותה כבר, שכאן עושה את הכל. וואי, צריך לנקות אותה מבפנים. כן. תראה איך זה נראה, איך לא ניקינו את זה. ניקיטה. לא ניקיטה. לא מיכלת. אז כאן בדרך כלל אני שמה את הנעליים שאני נועלת ביום יום, ולאחרונה אני בקושי נועלת את הנעליים האלו, שזה מאוד אירוני. כמה נעליים! כן, יותר מדי. בוא נתחיל לסדר. עכשיו אנחנו נרכז את כל הנעליים למקום אחד. נראה לי הצד הזה יהיה הצד שלי, והצד הזה שלך. אני חשבתי פשוט ניקח זוג זוג ואז כזה נגיד. לא, נראה לי נסדר את זה יפה. גם בשביל הטאמבנייל. לא, אבל גם כי צריך שזה יהיה יותר מסודר בראש, שתבין כאילו איזה נעליים יש לך, מה כאילו כפול אצלך. אני ממש אוהבת לראות כזה כמה לבית יש לי, כמה סניקרס, כמה מגפיים, ואז אני מבינה שאני לא באמת צריכה הכל. סיימנו לסדר את זה, האמת שסידרנו ממש יפה. רגע, תיישר שם עוד קצת. אני לא פרפקציוניסטית לרוב, אבל ראיתי רווח מטורף. אופה. כן, יפה. תחליף אותם בהם. את זה בזה, זה שיהיה צבע צבע. אתם רואים מה הולך פה? תרשמו בתגובות, תשחררו את ניקיטה. לא, אבל זה מפריע לי בעין שאין כאילו שחור צבע, שחור צבע. אוקיי, okay, אז אני גם את זה, אני אתחיל לסדר. לא, לא, יותר אכפת לי מהחלק שלי. מכאן עד לכאן זה החלק שלי, ומכאן עד לכאן זה החלק של ניקיטה. כמה נעליים יש לך? 5 כפול 3, 15 זוגות. כמה לי יש? 4 כפול 5, 4 כפול 20 זוגות. וואלה, אז לי יש 5 יותר ממך. נכון. אז עכשיו אנחנו נעבור זוג זוג של נעליים ונחליט מה אנחנו לא רוצים יותר ומה אנחנו כן נשמור. המטרה שלי להיפטר מכמה שיותר, כי יש כאן המון נעליים שאני כבר לא נועלת המון זמן. אני כבר פחות או יותר יודע מה אני כן הולך לשמור ומה להעיף, ואני מבין שאני כן אצטרך לקנות נעליים. כן. אמרתי, אולי ביחד ניסע ונבחר גם לי גם לך? יאללה, מאמן. אני רוצה לקנות עקבים, כי יש לי לאחרונה המון אירועים כאלה, חתונות. בדרך כלל אני, אתה יודע, עם נעליים, סניקרס וסמלה, אבל בא לי קצת יותר כזה פנסי שמנסי, אז שיהיה לי עקבים זוג אחד, לא עכשיו מלא, וגם שיהיו נוחים, אז נקנה בקרוב. יאלוש, בוא נתחיל. קודם טאמבנייל. הנעלי בית האלו, האמת שלא השתמשתי בהן בחורף, אני לא צריכה, אז אני אשים את זה בצד. אז אני אעיף את אלה, זה הנעלי בית הישנות שלי. זה הנעלי בית שהבאתי לך מזמן, נכון? מזמן, מזמן, כן, הם גם קצת התברקו כבר. אוקיי. אז כאילו, ביי. יאללה. מה לעשות? קפקפים ש... זה בעיקרון חד פעמי, כאילו מאיזה מלון או משהו אפילו. זהו, בדיוק. אני חושבת שאני אקח אותן לחתונה הבאה שאני אהיה בה, ואז פשוט אני כבר לא אשתמש בזה. אז נעיף את זה. יש לי את הקפקפים האלה של בילבונג, אני לא יודע מתי אני אשתמש בהם, ואם בכלל, הם גם קצת גדולות עליי. אז נראה לי אני כן אעיף אותם, אני לא באמת בא לי אותם. יש לי את הסנדלים האלו, שאני כן אוהבת איך שזה נראה. הבעיה שלא נעלתי את זה, רגע, עכשיו קיץ. אבל כאילו הקיץ הקודם לא זכור לי שכל כך נעלתי סנדלים. לא יודעת, להשאיר, לא להשאיר. כי זה כן יפה, זה יכול להתאים להכל. טוב, אני נפטרת מזה, די. זה סתם ישב לי בארון העליים. הקפקפים האלה, אני אותם אני אשאיר, שיהיה גם לאורחים במקרה, במידה והם צריכים טאפצ'קי, וגם אני, במקרה ואני אצטרך, לא יודע מה עוד זוג חלופי. הקפקפים האלו, וואו, מושלם, כאילו זה מחזיק לי מלא זמן, זה גם איכותי, ברור ששומרת, אני משתמשת בזה לים, לבריכה, לסתם מקלחות במילואים. קרוקס, מעיף, סתם.
ידעתי שלא אהבת את הכל. זה מיכל אתמול הביאה לי מתנה מולדת, אז בטח שאני שומר אותם. לא רק שומר, אלא גם משתמש בהם. קרוקס אני מעיפה, סתם. ברור ששומרת. והטאפשקי האחרונים שנשארו אצלי, אני לא יודע מאיפה זה אפילו. אז זה מבית מלון. זה נראה מבית מלון, כן. לא, נכון, זה למה אני רציתי להעיף אותם. לא הבנתי אם זה זוג הזה. הם נקראו. נעלתי אותם איזה כמה ימים, הם נקראו, כי זה כאילו סוג של חד פעמי כזה אמור להיות. כן. הכי זול. מהדברים האלה שמביאים לכם חינם ואתם יכולים לקחת, וזה נהרס אחרי מהר. נכון, אז ביי. כן. ממשיכים עם הנעלי בית, סידרנו איזה כזה נעלי בית, סניקרס, ובסוף זה המגפיים. האמת שאני אפתיע אותך, אבל אני הולכת להיפטר מזה. ברצינות? לא. אני חולה עליהן, אז שומרת, ברור. הזוג הבא. הזוג הבא. הזוג הזה. מיכל וניקיטה. אתם זוכרים את הפודקאסט שלנו? מה אתם אומרים? אתם רוצים שנחזיר אותו? היית רוצה שנחזיר אותו או שלא? אפשר, אולי בקונספט נצטרך לחשוב על קונספט אחר, כי אנחנו כמה אפשר לדבר על הזוגיות שלנו. נכון, והאמת שאני לא רוצה כבר יותר מדי לדבר, כי יש דברים שבא לי לשמור. ננתח זוגות ברשת, נראה כזה תמונות. סתם, לא, אנחנו לא... נראה לי סתם נדבר על נושאים לא קשורים. אפשר, כן. כן. טוב, הקרוקס האלו, אני לאחרונה פשוט מאוהבת בהם, אז ברור ששומרת. הנעליים האלה של אדידס אצלי כבר הרבה זמן, זה סוג של כזה נעל שהיא גרב, עם פשוט עם פסוליה. זה סבבה, להליכות ארוכות לא, אבל להליכות קצרות כן, במיוחד בקיץ כי זה נושם, אז אותם אני שומר. הנעליים האלו, נראה לי שאני אפטר מהן. חרשתי עליהן מלא, אני אוהבת את הסטייל, אבל הן כבר, מרוב שחרשתי עליהן, הן כבר פחות נוחות. וגם, כמו שאתם רואים, מלוכלכות מאוד. כן, לקחתי משחת שיניים, ואתם יודעים, כזה צחצחתי את זה, כי זה עוזר לזה להלבין, וזה עדיין נשאר מלוכלך. כבר יש לי נעליים לבנות אחרות שאני אוהבת, אז אני אעיף את זה. גם נעלי ספורט, אני לא נועל אותם כל הזמן לחדר כושר. הן חדשות. חדשות, כן, בטח. לא, קניתי אותם בטיול האחרון שלי באמסטרדם. שם okay. טסתי עם נעליים לא נוחות, ואז הייתי חייב לקנות שם, כי עשיתי מלא הליכה שם. אז אותם אני שומר. הנייק האלו שאני שרופה עליהם, עליהן נעל אחת זה נקבה. אני חייבת לזכור את זה. זה תמיד מבלבל. אחרי זה אמא שלי תיחס עליי. אני רואה את כל הוולוגים. האמת, אני חושבת שאני אעיף אותן. כולנו מאמינים לזה כמובן. סתם, ניקיטה קנה לי את זה ליום הולדת. זה הדבר שאני הכי אוהבת שיש לי. אז שומרת. היא רוצה לדבר על לילה על הדרך? כי זה בדיוק אותו אחד. נכון. זה אם אתם זוכרים בוולוג מצא של ההול קניות יד שנייה, אחותי ענבל הביאה לי, זה ליטרלי אותו דבר. ושומרת, זהו. אני לא רוצה שיהיה לי פשוט שתי זוגות שזה אותו דבר. חשבתי, אמרתי לך את זה היום, נכון. שאולי אני אקח טוש של נעליים, שזה לא יורד מהר, ואני אצבע את ה-V הזה באיזשהו צבע, ואני טיפה כזה אעצב את זה, אני לא אתחיל לצייר וזה עניינים, כי אני פחות טובה בציור, ואז זה יהיה קצת שונה מהנעל בשנייה. הם לא כאלה כאילו איכותיות, ולא בסוף לא בא לי עליהם. נעלת אותן? כן, כמה פעמים היו. זה לא הולך להיות אצלי. כן. האמת שהיום נעלתי אותן כשיצאנו למוזיאון. הן ליטרלי מתאימות לי לחולצה. פשוט הן ממש כבר התלכלכו לי, והן עדיין נוחות. למרות שחרשתי עליהן מלא. אז אני אנקה, ואני אשמור. נעלי פומה, שהם כאילו כבר, כמו שאתם רואים, הם פשוט במצב מזעזע. זה מוצדק, כי חרשתי עליהם ברמות, ואפילו, אם תשימי לב, תראי. וואו. פשוט, כאילו, יש לי פה חור. כן, נראה לי עדיף שתעיף את כן, זה. כמו שאתם מבינים, אני מעיף את זה. אתם רואים את זה? קיצר פחות. אז ביוש. ביי. בוא נגיד, גבירותיי ורבותיי, להתראות לנעליים האלו של פילה, שמאוד אהבתי. אבל כבר יש לי נעליים לבנות, כמו שאתם רואים. וגם התלכלכו בטירוף, כבר לא נוחות. זה כאילו, מיכל, חרשת עלינו יותר מדי, אולי תעזבי אותנו למנוחה. ואנס שחורות, לא שכאילו הן לא נוחות בכלל, פשוט להליכות ארוכות,
בטח שלא. אסור, אסור, אתם תפקו. זה באמת, זה אפילו כואב בשלב מסוים. וואי, ממש. להליכות יחסית קצרות או לאימוני רגליים, אני לוקח אותם הרבה פעמים, כי יש להם סוליה ישרה, אז אותם אני כמובן שומר. עוד נעליים לבנות, זה די דומה לדגם הנמוך, פשוט זה גבוה, ואני לא אשמור אותן. שוב, לא בא לי יותר מדי נעליים לבנות, גזרה גבוהה. הרבה פחות נוחה, זה גם מרגיש לי שזה פחות יפה, אז מעיפה. זה נעלי אלגנט של אלדו, זה מחיב פה. מצד שני, כשנופשים אותם, נועלים אותם, אז זה לא להרבה זמן, זה משהו קצר יחסית. כן. אז אפשר לסבול, ואני אוהב את זה נראה. זה נראה לאותם אני אשמור. יש לי את הנעלי ספורט האלו, שאני כל הזמן איתן בחדר כושר, אז ברור ששומרת. הן גם נוחות לי, הפסקתי לנעול אותן בגלל שיש לי את הנעליים האלו. אהה. זה גם לחדר כושר, אז אולי כדאי שיהיה לי כאילו בקאפ. נכון. אז שומרת? כן. למרות שזה מלוכלך, אולי אני אכבס את זה. אפשר לנסות, כן. כן. אלה הנעליים שבלאחרונה נעלתי, אבל הם כאילו כבר מתפרק. אומייגאד. אז חרשתי עליהם גם יותר מדי. זה היה מפול אנד בר. נעליים בחנויות של בגדים, זה תמיד לא איכותי כל כך, והם שרדו דווקא יפה מאוד. ביי. גודביי, ביי לובר. נעלתי את זה אי פעם? אני לא זוכר אותך נעלת את זה, אני חייב לומר. אני גם לא זוכרת, אולי כן נעלתי פעמיים, שלוש פעמים. אלו מגפיים שאני פשוט לא אוהבת איך שזה נראה. פעם כן אהבתי, מסתבר. כאילו, הסטייל שלי השתנה. אני לא הולכת לשמור את זה, כי זה גם לא כל כך נוח. אלה, כמובן אני הולך לשמור, כי זה חלק מהמדים שלי בעבודה. ומעבר לזה, זאת נעל מטורפת, זה נעלי הרים כאלה. המגפיים האלו, זה אני חושבת השיתוף פעולה של טרמינל X עם נועה קירל. אני מאוד אהבתי איך שזה נראה פעם. אם אתה נועל את זה לקצת זמן, כזה אם אתה יושב בעיקר, סבבה. אבל עכשיו הליכות, עניינים, זה פשוט כאב לי. אני כן רוצה מגפיים שחורים, אבל שהם אשכרה נוחים. כי זה פשוט מתאים להכל שחור. כן, בדוק. אז מעיפה. זה רדבק כמו בלנסטון שחור, אז אני אוהב את זה, תכלס, זה סבבה לחורף נראה לי, אז אני שומר את זה. מאמין? נראה לי זה די ברור שאני לא יכולה להיפטר מזה. למי שלא הבין, אלו נעלי הצבא שלי, החדשות שקיבלתי במילואים האלה במלחמה. זה נעלי חיר, בעבר היה לי נעלי בריל, לא, היה לי יחש. אז שומרת. המגפיים הבאות, מה אתה אומר? שומרת או לא שומרת? אני חושב שאת לא שומרת אותן. למה? כי לא נעלת אותן מאז שאני זוכר אותך. אז התשובה היא שאתה טועה. אופה. אני שומרת את זה. האמת שאני ממש אוהבת את איך שזה נראה. הסיבה שלא נעלתי את זה המון, זה כי הייתה תקופה שזה לא עלה עליי, כאילו בחלק הזה, ועכשיו זה שוב עולה עליי בחלק הזה, של הרגל. ועוד סיבה שלא נעלתי את זה המון, כי שמנו את זה במחסן, באיפשהו תקוע שם בפנים, אז לא ראיתי שזה קיים. 3-4, אומייגאד, אנחנו תאומים. יש לנו זוג תואם, אני לא בטוח לגביהם. אתה לא רוצה להיות תאום שלי? אין בעיה, אבל אני אגיד לך את האמת, אני כאילו גם מתלבטת על זה, אני לא נעלתי אותן כל כך. זה כן לוחץ לי קצת האמת, אני חייב להגיד לה גם. מצד שני זה ממש איכותי, כאילו זה חזק, זה עכשיו אם נופל משהו אז לא מרגישים. איזשהו מקום אני אומרת, יא איזה כיף, יש לי משהו שתואם איתך, אז כאילו בא לי לשמור את זה. וגם בגלל שזה יפה, זה באמת מתאים לכל מכנסיים כמעט. אני חושב שאני לא נועל את זה אם את לא, כאילו אם זה לא ביחד כזה. זה בוודאות אני אומר. אז לא, תעיף את שלך. אנחנו לא צריכים להתאים בנעליים. אני לא חושבת שאי פעם נתאים. אנחנו לא מהזוגות האלה שמתאימים, אבל אולי זה יקרה יום אחד. בכל מקרה, את שלך תעיף, אני את שלי אשמור. אלה גם, נראה לי, הנעליים היחידות אצלי שאני מעיף שהן במצב טוב. נראה לי, אתרום אותם כזה סוג של? כן, כן. אז הנעליים האלו ניקיטה שומר, והנעליים האלו אני שומרת, והנעליים שכאן אנחנו לא הולכים לשמור. הנעליים שלא במצב טוב, לא נתרום. כן. והנעליים שכן במצב מעולה, אז נתרום. צריך לסדר את זה חזרה עכשיו. יאללה, בוא נעשה את זה במהירות. בשקית הזאת אני אשים את הנעליים שאנחנו הולכים לתרום. ניקיטה בינתיים מנקה את הארונית נעליים שלנו, ובשקית השחורה הזאת
לשים את כל הנעליים שהם לא במצב טוב, ואנחנו לא נתרום אותם. סיימנו. ועכשיו צריך לסדר את הנעליים שלנו. את המגפיים הכנסנו למחסן, והנעליים שאנחנו משתמשים בהם גם בקיץ וביום יום, אז שמנו כאן, זה של ניקיטה החלק הזה, והחלק הזה שלי, ומשום שאין מקום, אז חלק מהנעליים שמתי פה. סך הכל אני נפטרתי מ9 זוגות נעליים, שזה אומר שנפטרתי מכמעט חצי מאוסף הנעליים שלי, היו לי 20 ועכשיו יש לי 11. ניקיטה אותו דבר, הוא גם הוציא כמעט מחצי זוגות הנעליים שלי. כמה היה לך? 15? כן. והוצאת 7. ועכשיו נשאר לך 8. נכון. סיימנו! Yeah. אנחנו רואים עכשיו טלוויזיה, ותוך כדי מנשנשים מצא עם שוקולד. שוקולד? אתה אמרת, שוקולד? אתה מכיר? לא. איפה אני הייתי אמור להכיר את זה? בובספוג. יכול להיות, אבל לא את כל הספרקים ראיתי, סורי. טוב, זה כבר חור בהשכלה. כנראה. אתם אוהבים מצה עם שוקולד? כי זה ליטרלי החיים, אני מחכה לפסח רק בשביל זה. נהנתם? תרשמו. לא נהנתם? תרשמו. אני אשמח שתפרגנו בלייק. ביי יוש.